היי, קוראים לי איציק. ואני שמוליק, ואנחנו הכננות מהייטק. שמוליק, מספיק עם זה. טוב, נו. למען האמת, אנחנו עובדים בחברת הייטק גדולה. תמיד שואלים אותי מה אנחנו עושים. אם אני אצטט את הבת הקטנה שלי, אנחנו מדברים הרבה ומשחקים במחשב. סדר היום שלנו עמוס וקשה. אנחנו כל הזמן בפגישות, בדיונים, עד השעות הקטנות של הלילה. יש לי קבוצה של 30 אנשים, אבל הבן אדם היחידי בקבוצה שכל הזמן מתווכח איתי ומשגע אותי הוא שמוליק. לכן החלטתי לשנות את המצב. ואני ושמוליק נרוץ יחד למיליון. התחלנו באימונים קשים במהלך היום במשרד. איציק החליט שבנוסף לעבודה הקשה, אני גם צריך להתחיל להתאמן בשביל המרוץ. אבל זה לא הספיק. לכן החלטנו לקחת מאמן קשוח ולצאת איתו לשטח. עברנו אימונים קשים, הכוללים אימוני כושר, אימוני ריצה ואימוני נהיגת שטח. בהתחלה לא היינו מסונכרנים, אבל בסוף התגברנו גם על זה. אני חושב שהמרוץ למיליון בלעדינו זה לא אותו מרוץ. אנחנו מאוד תחרותיים ונחושים, ואני בטוח שכולם ייהנו מאיתנו במרוץ. בהצלחה לכולם.